טרמינל 3, מתחילים בכיוון ההתקדמות, רגל ימין, דרוך אצבעות, צעדה תימנית, דרוך, דלג, דלג, לאחור ולפנים, בעצם השלמנו סיבוב שלם, ממשיכים, אותו דבר, דרוך אצבעות, צעדה תימנית, דרוך, דלג, דלג, לאחור ולפנים, פעם שנייה אנחנו מסיימים פנים למרכז מעגל, ממשיכים צעדה צימוד, צימוד 2-3, לאחור ולפנים, כפוף 2-3, כפוף 2-3, משלימים סיבוב שמאלה לאט, רגל שמאל משמש יציר, 1, 2, 3, 4, כפיפה למרכז, וסיבוב על 2, כתף ימין למרכז מעגל. נחבר, צימוד 2-3, לאחור ולפנים, כפוף 2-3, כפוף 2-3, 1, 2, 3, 4, כפיפה, סיבוב כתף ימין. כתף ימין נכנסים פנימה. פתח לאחור ולפנים, חילוף 2-3. ממשיכים ברגל שמאל, עושים סיבוב שמאלה, דרוך, דלג, דלג, לאחור ולפנים, מסיימים עדיין פנים למרכז מעגל. ברגל שמאל, כפוף, 2, צעדה תימנית. מכאן אנחנו משלימים רבע סיבוב בארבעה צעדים, עם תנועות ידיים, בעצם מכינים את עצמנו עם כתף ימין החוצה, 1, 2, 3, 4, כתף ימין לחוץ מעגל, כל החלק הזה חוזר החוצה עם אותם רגליים באותם כיוונים. בואו נחזור ביחד, כתף ימין, פתח לאחור ולפנים, חילוף 2-3, דרוך דלג דלג לאחור ולפנים, כפוף 2, צעדה תימנית, 1, 2, 3, 4, יוצאים החוצה בכתף ימין, דרוך לאחור ולפנים, חילוף 2-3, דרוך, דלג, דלג, לאחור ולפנים, כפוף, 2, צעדה תימנית, 1 ו-2, כאן יש שינוי במקום 4, רק שתי פסיעות. פנים למרכז מעגל ברגל ימין, משקל, משקל, לאחור ולפנים, משקל, משקל, סובב, 2-3, מסיימים פנים לכיוון ההתקדמות. ממשיכים ברגל ימין, מושכים, 2-3, מושכים, 2-3, פונים למרכז, על שב. ימין, ימין, לאחור ולפנים. סיום הריקוד, אנחנו ממשיכים פנימה ברגל ימין. אלכסונים, אלכסון 2-3, אלכסון 2-3, כפוף, כפוף, סיבוב 2-3, עשינו סיבוב וחצי, רגל שמאל פנויה, אנחנו יוצאים החוצה, אלכסונים, אלכסון 2-3, אלכסון 2-3, כפוף, 2, והפעם צ'ה צ'ה צ'ה, זה שינוי, את הכניסה פנימה והחוצה, 1, 2, 3, 1, 2, 3, כפוף, 2, סיבוב, 2, 3, יוצאים החוצה, 2, 3, חוצה, 2, 3, כפוף, 2, וצ'ה, צ'ה, צ'ה, כל הריקוד מתחיל מההתחלה. סיום הריקוד, יש רק את הכניסה פנימה, ברגל ימין, אלכסון, 2, 3, אלכסון, 2, 3, כפוף, 2, סיבוב, 2, 3, 4, וכאן מסתיים הריקוד.